מה קורה חברים? ערוץ גוכשטיין פליי, וזה יום תשלום 2, יום תשלום 3 יוצא אוטוטו ומעבר לפינה, בוא נעיף מבט, יצא 1, מן הסתם אין מצב שפתאום קפצו ישר ל-2, איפה 1? יש 1, 2 וגם 3 יוצא. משחק שיוצא 3 פעמים זה נראה לי משחק שצריך להיות סבבה. בוא נעיף מבט על 2, אם הוא סבבה, אז, ועוד פעם אפשר לעבור אותו, אני ראיתי את המשחק הזה, חשבתי זה סתם משחק של מולטיפלייר, שאתה משחק במולטיפלייר וזהו, בסוף הסיפור, אבל יש פה ממש משימות שאתה יכול לעשות. איך שאני מבין את זה? לאסוף כסף, לאסוף דברים, משימות, נשקים, כל מיני דברים. אם... צריך לפרוץ, איך שהבנתי לפי התמונות, צריך להיכנס למקומות, לפרוץ לכל מיני חנויות, לשדוד כמה שיותר יותר כסף, נראה לי כל מיני דברים, אתה עם קבוצה של אנשים, משהו משחק, לא יודע מה. זה במולטיפלר, לא יודע, כנראה שלא, עוד פעם, אתה יכול לעבור את המשחק, זאת אומרת שזה לא במולטיפלר. לא יודע. נראה, אם נעבור את המשחק הזה, בסופו של דבר, אז אני אקנה את האור, אני אקנה את השלוש, ונעבור גם אותו. מה, אני באתי לגנוב פה מכבסה? מה זה המקום הזה? מכבסה זה. מגעצים פה בגדים? מה, יש פה איזה כספת בתוך המקום הזה, או שזה המקום מפתחים שלהם? או שפה מכינים את התרגיל. זה המקום שזה... זה נראה לי המקום של החבר'ה, הכנופיה. פה הם גרים. לענות לטלפון. ברוך שובך. כן? מה יש פה? מצלמות? מה זה הזמן? במטבח יש איזה תיק כזה שצריך ללכת לקחת אותו, אוקיי, הוא הכין הכל בשבילי. מי זה הבחור שמדבר איתי בכלל? חבר שלי? מי זה? מי זה? שם את הווסט ולחוץ על L1 בשביל לשים מסכה? איזה מסכה? מסכה כאילו שלא יזהו אותך. אופה, עלי איזה מסכה שיחקת אותך. כן? מחכה לי עוד... כן, בחוץ מחכה לי עוד איזה משהו. עכשיו יבואו כל המשטרות? באתי עם... זה טרי, זה כאילו מלמדים אותך לשחק, כן? נו? למעלה, מה? מה תפוס? מה אתה פגר? מה זה התיק הזה? אני יודע מה יש שם? כסף? תראה איזה קטלני, הוא עכשיו בזווית כזה. אני שם את התיק. מה זה הכסף הזה בכלל? למה אני צריך לעשות את כל העבודה הזאת? למה אני צריך לעשות את כל העבודה הזאת? איזה מגניב, תראה, הוא שם את ה... הוא כאילו על הצד כזה בגלל שהוא שם את התיק על הצד. נו? מי זה בכלל שנותן לי את כל הכסף? מי זה הבחור הזה? נתן לי כסף $1,000, או? זה בית מפתחים, מה שאמרתי. נו, לתת לה כסף? למה שאני אתן לה כסף? למי בכלל? זה פסל, מה, דפוק? עכשיו לתת כסף לפסל? זה נראה לי קצת דפוק. נו, סודות, פשיש. מה ג'נטלמן? אני לבד פה. פה. כן. פה אתה מקבל את כל המשימות. זה כל המשימות כביכול, ופה... מה? זה כל המשימות שאתה יכול לקחת? מטווחים? Closing doors is pointless.
Opening them is what matters. לפרוץ כל מיני דלתות. הוא לוקח לו הרבה זמן, וואו. השאלה אם המשחק לבד או שיהיה פה קבוצה של אנשים, כי בן אדם נראה לי שהמשחק לבד פה איזה חמר. מה זה כל הפצצות האלה? צריך לשים פצצות? מאיפה? אין דברים כאלה. לפוצץ, זה כבר דלת שאתה צריך פצצות בשביל לפוצץ, או את זה. מה זה, כרטיס? יש איזה מכשיר כזה שאתה פורס הדלת. זה מושך אבל תשומת לב של אנשים, תראה כמה זמן לוקח לו. למה הפצצות כאילו פצצות לא... כאילו פצצות לא מושכות, יש לך שלוש אופציות, יש לך את הפצצות, יש לך את המקדח הזה ויש לך פה דבר כזה, לשים מכשיר פה כזה, הנה זה המכשיר, להצמיד אותו לחרט הזה נראה לי, ואז הוא פותח איכשהו. וואו, המקדח הזה בקושי זז, שיהיה בריא. מה יש כאן עוד? זה הדלתות הרגילות. הדלתות הרגילות נפתח ככה צ'יק צ'ק. מה זה הרעש הזה? המקדח נתקע או מה? אז זה דלת למה שאתה יכול עם C4 לפוצץ אותה, או שלפתוח אותו ככה. פשוט פה יהיה לך יותר זמן. המקדח נתקע שם. זה החיים שלי נראה לי. הדבר הירוק הזה שם. C4 אין לי, בגלל זה אני לא יכול לפוצץ את הדלת. אני רק יכול ככה לפתוח אותה במקסימום. אוקיי, ברור. זה ברור. מה זה? מפתח? איזה חמור, אתה יכול לקחת את המפתח ואז אתה פותח ככה. איך אני אבטל את הדבר הזה? הנה, יש לי מפתח. זהו, סוף הסיפור. אז יש פה כל מיני מפתחות כשאתה צריך לאסוף מהאנשים נראה לי, ואז בעזרתם אתה יכול לפתוח דלתות. זה מה זה הכספת הזאת שלי? כספת. אפס. יש לי אפס. Otherwise, any questions? I'm sure you can figure out the rest. Feel free to come here whenever you want. איזה אפודים? איפה אני רואה את האפוד שלי אבל? כל מיני בקבוקים? מה זה הבקבוקים האלה? פה אתה זה. נו, מה, גם פה צריך כרטיס? אתה מסתלבט. זה חדר מטווחים, איך שאני מבין. כן, אתה רואה כל מיני נשקים, כל מיני מסכות יהיה פה? פה אתה מכין את המסכות שלך? נגיד, פה אתה מכין את המסכות וזה של המטווחים, כאילו נשקים וזה, ופה אתה... וואו, השליטה פה קשה, כבר עכשיו אני רואה. קשה להתכוונן אליהם. צריך להוריד קצת ה... צריך להוריד קצת את זה, שילך יותר לאט. הוא הולך ממש מהר. זה קשה לכוון. עם מחבר זה הרבה יותר פשוט, אבל עם ג'ויסטיק זה צריך זמן לתרגל את זה. נגיד, הבנתי, אוקיי. מטווחים, שם המטווחים, הכל ברור. מה יש כאן? כספת. ופה אתה לוקח את המשימות. וזה מצלמות שאתה מסתכל מה קורה מסביב. למה שאני מסתכל מה קורה מסביב? כאילו, מישהו הולך לפרוץ לפה? מה? מישהו הולך לפרוץ לפה? לא מבין. למה אני צריך מצלמות? יאללה, בוא נראה משימה ראשונה. בוא נעשה את זה. יאללה, בוא נעשה את זה. תסביר לי מה צריך לעשות. או שעשיתי כבר. זה עשיתי, אוקיי, כאילו זה בסדר, קיבלתי 1,000 או משהו כזה. מה זה הקלפים האלה? כל מיני דברים שיכולים לשדרג אותי? זה קפוצ'ינו, אם משהו. השאלה אם אני אהיה פה לבד או לא. אז זאת השאלה. קודם כל, אופצ'נס. צריך לסדר פה את ההגדרות, רגע. זהו, פה יש לך אופליין ופה יש לך כאילו אונליין. השאלה, מה זה אופליין? זה אתה מסרק עם
מחשב, עם אנשים עם מחשב, או אונליין, עוד פעם, אני לא מבין את הקטע הזה. בוא נעשה אופליין, מקסימום נראה, אם אני משחק לבד, ממש לבד, ואני מסתבך עם זה, אז מקסימום נעשה אונליין, לא יודע. כי אם יש לי פה קבוצה של פושעים שהם איתי, אז זה סבבה. אבל אם אני ממש ממש לבד, זה כאילו כמה שיותר גולגולאות, זאת אומרת שזה יותר ויותר קשה. $600,000, וואו. 260,000, תביא את זה. רגע, זה קשה, לא, חכה שנייה. זה קשה, זה קשה, איפה קל? נורמל. אבל זה קשה גם. Very קשה. Very קשה. מאוד קשה. נורמל, בקיצר, בואי נאכל נורמל. אני אכל נורמל כי אין לי מושג מה זה. תכשיטים? כן. חנות תכשיטים, צריך לפרוץ לחנות תכשיטים. השאלה אם אני לבד יהיה פה במשימה או שעם קבוצה של אנשים. אם זה קבוצה אנשים, כביכול מחשב, זה יהיה מצוין. אם לא, אז פשוט אני אצטרף לאנשים. אנשים אחרים. אצטרף לאנשים אחרים, מה נעשה? לנסות איכשהו לעשות את זה בלי אזעקה. נכנסים בשקט, לוקחים את כל השלל ואז מתחפפים משם. השאלה כמה משטרה תבוא. ממש הנה, יש המון אנשים. יש המון אנשים. זה לא אנשים אמיתיים, זה מחשבים. איך שאני מבין את זה. ויש לך עוד אופציה בטח שחק פה עם אנשים. לך תשחק אתה, אני לא מכיר את זה. לך יד בחורה, תיכנסי, תסתכלי מה קורה שם. מה את מעשנת? מה את מעשנת סיגריות? יאללה, איתך שתי בריאה. להיכנס, לראות את המצלמות. מה קורה? אני יכול להיכנס ככה חופשי או איך זה עובד? אני נכנס חופשי. אם אתה לוחץ על L1, אתה שם את המסכה. אז קודם כל אני אכנס פה נראה לי, לא? אני אעשה סיבוב, יש מצלמות. מה זה סימן השאלה האלה? מה קרה? מה, דפוק, נכנס לקנות תכשיטים, אתה דבר? נכנס לקנות תכשיטים, מה הוא רוצה? שחרת? איזה שוטרים, מה הקשר? נכנסתי לקנות תכשיטים, מה הקשר פתאום הוא מתחיל לראות עליהם? נכנסתי לקנות תכשיטים לאשתי. נכנסתי לקנות תכשיטים לאשתי, מה הקשר פתאום באו ומתחילים מלחמה, מתחילים לראות על הדברים. מה, הם שוגעים על כל הראש? בן אדם בא לקנות תכשיטים. הנה, משטרה באו. סתם ככה באו משטרה. או, זה בכלל בכניסה, זה לברוח מפה. מה קרה? מישהו יראה לי. לא הבנתי כלום מה צריך לעשות, כולם ברחו, אני לבד פה. זוזים פה אתה. צריך לדפוק כמה שטר תכשיטים אני מביא, לא? ואז להתחפף עם פה. השאלה כמה המשטרות באות, איפה? מה אני צריך לעשות? איפה המשימות שלי? אני לוקח תכשיטים בקיצור. אני לוקח מה שאפשר בינתיים לקחת. זה הלומי, זה רולה המלא כסף, זה בטוח. מי יורה? אני לא מבין בכלל מה קורה, תענות. איזה שיל. אני לוקח בינתיים הכל, אני לא מבין, הם מלחמים. אני מתאם מוקס כל מה שאפשר לקחת. מה זה יש דולר? דולר? תרצילי, מה זה החרטות האלה? מה זה זיופים? מה זה דולר? חפו עליי, חפו עליי, חברים. חפו עליי, חפו עליי, חפו עליי, אני לא מבין מה צריך לעשות בכלל אתם. או, זה משהו יקר. כך הכל, כך הכל. אני עכשיו כבר כבד. איך אני זורק רימון? וואו, יורים לי לחיים. יורים לי על החיים. בוא נהיה תזורק רימון, מישהו איך זורקים רימון? זה לשבת, איך זורקים רימונים פה אין לי מושג? אני אנסה להבין איך זורקים רימון. הנה, יופי. זהו, זדן. מה זה לגנוב ארבע? לגנוב ארבע משהו תכשיטים או מה?
מה זה? אף אחד לא מחפה עליי משהו. הופה, בא כבר סוואט. או. כספת. או, אני אקח איזה שנה עכשיו. אני אקח פה שנה על הדבר הזה לבדוח. אולי אני צריך מפתח ממישהו לקחת. מה, אני צריך לקחת פה עכשיו כל כך הרבה זמן? תראה כמה זמן זה. 200 ומשהו שניות. רציני, אני צריך לעמוד פה. מה זה 0 מתוך 4? אבל לגנוב תכשיטים 0 מתוך 4, לא מבין מה זה. עוד פעם החמור זה מה זה. יופי, הרגות. החבר'ה פה איתי הם סבבה. בואו ניקח לי שנה. זה ייקח שנה. זה ייקח שנה. אולי יש מישהו מפתח? אני לא מבין מה צריך לעשות פה. מי זה שלי? וואו, וואו, M16 זה בקושי יורה. M16 בקושי זז. רגע, רגע, רגע. לא, אני אפרוס את הכספת הזאת, מה לעשות? בינתיים לא מבין, משחק קצת מוזר. מה זה? מי יורה עליי? מה, שוטר פה לידי אשכרה מסתובב? בינתיים משחק ממש מוזר, את האמת. באתי לקחת לקנות תכשיטים. מה הקשר פתאום באו מיליון שוטרים פה עכשיו? יורים בי ויורים בי. סוואט? 60 ומשהו דקות, מה זה? 60 ומשהו מטר, מי זה? זה החבר שצריך להציל אותי היום? כמה כדורים יש לי? 176, מצוין. אני עומד פה בינתיים. ממש בינתיים לא ברור מה צריך לעשות. אני מחכה לכספת שתיגמר. כמה זמן זה לוקח? מלא זמן. אם יהיה אופציה לשדרג את הקטע של הכספת, זה יהיה מצוין. יכול להיות שיש מפתח אצל מישהו. עוד פעם נשבר. מי שומר את הכספת? חפו עליי, חפו עליי, חפו עליי, חפו עליי. בטח שאני לקחתי את זה, אל תדע. הכל בשליטה. המקדח קודח שעות. עד כמה זמן נשאר? 100 ומשהו שניות, וואו. זה ממש קרה מלא זמן. זה מה זה הפסלון הזה? פסלון של שד, חשבתי זה כמו בדום שאתה צריך לפוצץ את הפסלונים האלה. טוב, מחכים למקדח. החבר'ה שלי פה ממש יורים בכולם והכל בסדר. רוב הסיכויים שצריך לברוח לשם. הם נכנסים פה ממש, הם כבר לידינו, מסתובבים לידינו. איזה חמור זה עכשיו. טוב מאוד. זה עם המגן הוא בעייתי. יופי, יופי, כל הכבוד, כל הכבוד. עכשיו אני אצטרך לרוץ נראה לי למכונית הזאת שם. אחרי שהמקדח המאפן הזה כבר... יפסיק לי, עוד פעם הוא נהרס. לא, המקדח סיוט. כבר מפה אני אומר לך שהמקדח סיוט. עוד 62 יאללה, שניות. חפו עליי, חפו עליי. חפו עליי. או, זה עם המגן עוד פעם בא. בום. נו, כמה זמן? 37 שניות, יאללה. זה עם המגן הוא בעייתי. ממש. זה עם המגן בעייתי, אי אפשר להרוג אותו. אני לא מבין, באמת המגן הוא כל כך חזק, כאילו אי אפשר לפרוץ אותו עם, עם הנשק, זה נראה לי קצת עזוי. בחיים האמיתיים, המגן כל כך חסין נגד כדורים? זה נראה לי קצת לא הגיוני. יותר מדי חזק המגן.
זה עוד שני נפתח, יופי, ארבע שניות. חפה עליך, חפה עליך, חפה עליך, חפה, חפה. נו, מה יש פה? או, כל זה בשביל 600 דולר. תראו פה לידינו. פה לידינו. יאללה, בואו, בואו. שאלה אם אפשר לסט מכאן? לא, מפה לא נראה לי כדאי. מפה לא נראה לי כדאי. כנס, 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 כנס. עכשיו צריך לצאת מפה איכשהו. צריך לצאת מפה איכשהו, אני מבין. לבחוץ פה יהיה בלגן. זה הג'יפ, זה האוטו, יופי. לפגוע פה קשה. לפגוע פה קשה, אני אומר 100%. אין כוונת, אין כלום. בוא נה, כמה חברים מגנים יש פה? רוץ, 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 רוץ. וואו, וואו. נו, כנס, איך נכנסים? איך נכנסים? מה אתה רוצה? היי! איך אני אמור להיכנס לאוטו? בקפיצה? ככה? נו, אני בפנים. מה הוא רוצה לעשות? לא מבין מה הוא רוצה. גנבתי את התכשיטים, יש לי מלא תכשיטים, איפה המניו? גנבתי מלא תכשיטים, מה הבעיה? לא יודע. גנבתי מלא תכשיטים, אני פה ליד האוטו. אני לא יכול לברוח. מה אני צריך לעשות אז? בואו נכנס לחנות התכשיטים עוד פעם. בואו נכנס לכם תכשיטים שוב, מה אני אעשה? אז שאני צריך לגנוב את כל התכשיטים. ממש את כל התכשיטים מהחנות או מה? זהו, נחזור ליופי. כמה שוטרים אז? קשה לכוון פה, קשה מאוד לכוון פה. שמישהו יחפה עליי או מה? איזה הגזמות. לא יודע, משחק מוזר, רצח באמת. נו, נחזרתי. מה נמשיך? אני צריך לרוץ כל שנייה מפה לשם ולדפוק דברים? ארבע פעמים ככה אני צריך לעשות. וואו, למה החבר'ה לא לוקחים איתי דברים? כי למה רק אני סוחב את כל התכשיטים? זה גם לא ברור. יאללה, פתח את הדלת הזה. אני צריך לרוץ כל שנייה ולסחוב את התכשיטים מהחנות למסעי. זה נראה לי קצת הזוי, אבל לא יודע. זה קצת לא עובד ככה. למה החבר'ה איתי לא לוקחים את התכשיטים גם? למה רק אני נוגע? שמישהו יחפה עליי? מישהו יחפה עליי? מישהו אמור יחפה עליי? פה המצלמות צריך לפרוץ לכאן. בטח, ולהרוס להם הכל, אומר. הייתי צריך לעשות את זה בשקט. בלי כל הבלגן הזה. וואי, יש פה כל כך הרבה שוטרים, זה משהו מטורף. טוב, אני לוקח הכל בקיצור. למה רק אני לוקח דברים? צריך לקחת דברים עד שהוא יגיד לי, זהו, לך לנו, לך לטנדר. מה אל תזוז? אתה רואה שאני לוקח דברים, מה זה אל תזוז? טנגו, טנגו.
חפו, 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 חפו. חפו עליי, חפו עליי. חפו עליי, חפו עליי, חפו עליי, חפו עליי. אני מקבל עיריות, אני מקבל עיריות, הם פגרים. שוטרים פה ממש לידינו מסתובבים. וואו, שמישהו יחפה עליי, אומר. למה הם לא לוקחים כל מיני ציוד? מי יורה עליי כל שנייה? מי יורה עליי, נובין? אולי אתך אתה לא יורה בו. לא, הם מגזימים פה עם השוטרים שבאים? כאילו אתה צריך ממש לשדוד את כל החנות של התכשיטים. הכל הכל. ואיך הייתי צריך לעשות את זה בשקט? כספומט? אין כספומט. חפו לה, חפו לה, את רואה שאני מתעסק במשהו, יאללה. זהו, הולכים אחורה? אני פורס, לא יודע, לא ברור כלום בינתיים. הרגו אותו, הרגו אותו. מה זה מעלית? יכול להיות למעלה גם? זה, עכשיו כאילו נצליח ללכת למסעי. יאללה, בוא נלך למסעי. איזה מוזר זה המשחק? מה לא? אל אחד, הלאה. עוד שתי נגלות כאלה. זה לא הגיוני. באמת, מה שקורה פה אחי, זה חרטה ברטה. לא יכול להיות דבר כזה. אין מצב שבאמת במצב כזה, אתה רץ משם לפה, משם לפה, ודופק כל מיני תכשיטים. זה חרטה רצה. היום מזמן מורידים אותך כבר. צלפים על הגגות, מזמן מורידים אותך. מזמן, מזמן. קח את התחש... רולקסי, מה זה? לא יודע, ממש מוזר. יכול להיות שברשת, באונליין, זה יותר מגניב. אבל ככה פה זה קצת לא הגיוני בכלל. לבד אני צריך לאסוף את כל התכשיטים, תראה, לוקח שעה. אספתי ממש את כל התכשיטים שיש פה. ממש את כל התכשיטים שאפשר לאסוף פה אספתי. הכל. לא השארתי להם שום דבר. לא משאיר להם שום דבר. מה עם אלה? אלה פה יש מלא. פה לקחתי, פה לקחתי. יש עוד? זהו. מה עוד פה? די, תראה שאני אוסף דברים. זהו, אין יותר תכשיטים, אחי. אין יותר תכשיטים. פה יש עוד. אני יכול להגיד לו לעשות משהו? לא. איפה יש התכשיטים, אני מבין. בוא נעלה למעלה. הוא לידי אשכרה. הוא מסתובב לידי כבר הבחור. פה אספתי הכל. פה גם אספתי הכל, לא יש פה איזה משהו לקחת? איזה מסמכים, סודיים, משהו? שום דבר? וזהו, בעיקרון לקחתי הכל. נגמרו התכשיטים בחנות. משחק מוזר, לא יודע, בינתיים ממש מוזר אחי. מה עוד? אין עוד, זהו. אין תכשיטים בחנות, מה את רוצה שאני אקח? אין תכשיטים בחנות, רוקנתי את כל החנות, תראה כמה שוטרים יש בתוך חנות. וואו, איך אני אכנס לשם? יש פה דלת סודית אולי שאני יכול להיכנס לשם? יש פה מיליון שוטרים. לא יודע, משחק קצת מוזר.
תן לי, תן לי רגע, תן לי רגע. אין עוד תכשיטים בחנות. מה זה? נו, מה עם הרולקסים? מה עם זה? אי אפשר לקחת את זה? זהו נראה לי, לא? מה יש פה עוד? לקחתי נראה לי הכל. כל מה שאפשר לקחת, לקחתי. זהו, אפשר להתחפף לנו? יופי. לא צריך יותר. לא יודע, מוזר מאוד. באמת, משחק קצת לא הגיוני בכלל ומוזר רצח. מיליון שוטרים באים אליך. באת לקנות תכשיטים, יורים עליך, מה הקשר בכלל? רק אני סוחב את כל הציוד, כאילו אף אחד לא סוחב ציוד חוץ ממני. למה? אנחנו ארבע אנשים, למה שכולם ייקחו את כל התיקים ונוכל להתחפף משם? אבל לא. לא יודע. בינתיים ממש מוזר אחי. טוב, מה? כמה רמות אני עולה? יאללה. זה היה איזי. זה איזי, ויש פה כל כך הרבה שוטרים. אז מה זה בנורמל, כאילו, מבחינתי, אני מפה, לא מפה, שלב נורמל. הרבה שוטרים. יהיה פה מפוצץ בטח, וואו. טוב, נעיף מבט עוד, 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 עוד פרק, אולי נראה. אולי נעשה אונליין, שם יהיה יותר מעניין. בינתיים זה לא כל כך מעניין, אתה סתם רץ כמו זה חמר ו... לא יודע, אין פה משהו מעניין בינתיים, אני לא רואה שום עניין בזה. אולי בשקט איכשהו לנסות להיכנס, לעשות הכל בשושו פעם הבא, נראה. נתראה, ויאללה ביי.